פרש מם דבר מסכם וגמור מאי חניקה דתונה אבונן הסייד וגמור מתחיל קודם כתוב כל הלוחס אחר כך פתאום של מאי חניקה לא מהצחי להי ומקור דין החניקה גם גרור וכך יגיד מאי חניקה ביום יתונה רבונן, מאי חניקה אחר כך להגיד כל הלוחס אבל להריס אז עושה מסלך מהמהלך שכל דבר גשמי להפוך לרוחני תלוי בתשוקה של בן אדם אז עושה מסלך בכלל אומר שכל מה שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא זה גם על ידי הרצון שלו אנחנו בטוף ראש מם, חניקה, הקטע הראשון. ברגע שאדם רוצה משהו, מפעיל את הרצון, זה מפעיל את המחשוב, את דיבר המעשה, והקדוש ברוך עושה את הכל. זאת אומרת, הכל תלוי בתשוקה שלך. איזה מייל אומר אספר סמס, לאום איתון רבונן אבו להרס, כי צריכים קודם לידרש ולך כדנס דחניקה. ככל שאתה עסוק יותר בנושאים של חניקה, הרוב של צירוף, וכל השנה עסוק עם פייסך. ברגע שהוא עסוק עם פייסך כל השנה, אז הוא המשיך את האורות של פייסך לכל השנה. והפייסך הגיעית כל השנה, ומשדה ושמיל, יעסוק עם חניקה כל השנה. זה שואב וחסידם, היו עסוקים זה דה שואב כל השנה רק איזה שיר, סוקים עליו ונטלו סמך הרבה כפירן, כזה דה שואב והנם היילים ארזו הכל יהודיכו והכל ישר בכיחו והכל יוים ואין קודש כשם הכל יוי ממיחו סיילו, יוי צייל הכל עושה ברנדו תפייר אז כאינה שאופלה שנה זאת אומרת, כל פעם שאדם נכנס לתפילה אז הוא צריך להגיד, אני ברב חזכו ובבסך ושתף אולי חקוצ'כו כמו שנכנס לבייס המקדוש כל העבודת השם זה בעצם אמונה אבל אדם עדי התשוקה שלו זה נהפך אמונה לפסוי איך זה לקי מה פוש איך זה? איך זה זה נקרא שאף פי שאני לא יהיה שום דבר אבל זה כל כך ברור לי שזה כמו שזה איך זה אנחנו בטוב פרייש מהם בחניקה אז הווידס שלנו בווידס השם זה חסידים הראשונים הראשון שהוא אחס למספר והם כל פעם ש... הלכו לתפילה, זה היה על ידי השוין, שהוא האחס, הם הספרו והם שיכלו להתפלל. אותו דבר, הכתוב מעם שלו, שהפי שהיה לא היא ולא השיפתוי, בחניקס המל. מסיים, אז כל שעוזדעתוי, ושבורך אמרו, שחרו קיימס לא אילם. מה פה שכל שעוזדעתוי? היה לו חשי גם, להתקרב לקודש ברוך היא בצורה של, של, של הנשיאים אז אומר הכוח שלו שהיה לו את החשק הזה גרם לזה שירד משמיים מצווה שקוראים לזה נאייס חניקה סליחה, המנוירה זאת אומרת, איך נהיה המנוירה? דווקא די הצ'יקה של ההרן הכהן שרצה לזה אז פרסמס בטוף רייש
למד גימל זה היה שהוא סמס מדבר שכל לשון אבו קובם ועוסני הם טובים ובטוף ראש למד לו בטוף ראש למד היי ליל ווב, אם אתם יכולים להסתכל רגע בטוף ראש למד היי ליל ווב הוא כתב שם לשון אחז סליחה, ליל ווב מראל, כוסב בטוף ראש למד היי, סליחה בטוף ראש למד היי ליל ווב הרם קוסם אוסל ההרץ הסמוז, יש בני החניקה קדישה, אם תתקני זכר למנויה, איך מגיעים כזה דבר שיש איזה קדישה של מנויה? לטיות שרצו לעשות זכר למנויה, ולכן נסעור על ידי זה קדישה של מנויה, כל פעם שאתה רוצה משהו, אתה יכול להמשיך את המנויה עד לפה. ונמצא מיצס נחנקה מאויר ניירס המנויר, כמו שהרמב"ן אומר, שחוק כאמץ פלאוילום, הולך על האורס המנויר. ואותו דבר, כל אחד יכול למשוך כל יום מנויר, מביא למטה, בבני בינו וכיף סמחי, מביא שבחן מהספסמס, כל יום שומרים שבע ברוכס של קרי השמע, שבע ביום הלטיחו, מעין שבע נרות המנויר, הבורס הוא אור לאוילום. זאת אומרת, כל פעם שאדם רוצה להגיע למשהו, זה דמיון מודרך היום, זה יכול ממש לחוש את הדברים האלה, מבחינת סורי איך זה לקי. אומר שם, הספסם איזה תרופה יש לה מדעי, זה איך זה באמת עובד. זה אומר, כי כל, אפילו שדליק אותה בסמיקדש, הדליקו את המנויה, אבל לא הדליקו את המנויה, לא הדליק, זה לא עיקר הנקודה המנויה פה שמדליקים. כשהם מדליק פה, אז הדליקו גם בשמיים. עבדית שוב אומר, אנחנו מדליקים פה 36 נרות, ואותו רגע הקדוש ברוך הוא גם מדליק למעלה 36 נרות. אנחנו מדליקים פה את המנויה של מעלו. בסמיק שדליקו את המנויה, הדליקו את המנויה של מעלו. כל שעוז דעתו, אז הוא המשיך שהמנויה של מעלו יהיה גם למטו. אז גם היום, ברגע שהיה להם, ברגע שחוק קיים אצלו היום, ברגע שאדם, ככל שאדם יש לו חליש סדה שרוצה להגיע למשהו, הוא יקבל את זה אפילו יותר טוב מה שהוא חושב, שהנשיא הם רק היה לזמן ההוא, אבל די החליש סדה שהוא המשיך משהו שנמשך לעולם. זאת אומרת, כל פעם שאדם רוצה משהו, זה בכוח זה נמצא, אבל בפועל זה אתה צריך להמשיך על ידי, החשק שלך. עכשיו, איזה בפועל? יכול להיות בפועל בפסורי, איך זה לקראי? לפעמים יכול להיות גם בפועל ממש. אספר לכם תמיד את הסיפור של שאני למדתי בשיבה ליטאית, ושם לא יכלו לעשות, להדליק חניקה. אתה רק אדם אחד, עשה זה בבסמדש, יש חצי שעה בדיוק, טריקן, יבש, בלי שום רגש, ואחר כך חזו כל אחד למקומות שלו. ותמיד, אב שהוא זוכר לבוא בכל השנים, זה היה גם סיירוע, והכין את עצמו כמה שעות עד שהוא ניגש לכאן נקלה. כל החסידים, אני סוסכה להמשך, או לגרוני, זה שם זה ביתם, ראה לי חשיק, אבל בטל זה היה כזה תקנה שהם פחדו מאש, היה לנו כמה, גם באירופה, גם באמריקה היה לנו שריפה, אז הוא אומר, לא אפשר להדליק חניק הולך בפנימיה, בחדר שלו, רק אחד הדליק לכולם. אני זוכר כמו היום, שהיה לי חשק מאוד גדול, ואמרו, נישט, אז נישט, אבל החשק נצא, איך אומרים, הרוצה נשאר, ופתאום יום אחד קוראים לי לחדר, הנבו לקרוא לזה, החדר של אפשר שישים וסיישבו, אותה שקרו בחור לחדר הזה, ידעו שהוא עושה משהו הכי גרוע שיכול להיות. אז הגעתי לשם, וכל הראשי ועזבו שם מסביב, ופתאום הראשי אחד אומר לראשי השני, נו זוק, זוקצם, תגיד לו. והראשי הזה מתחיל להגיד לי, עשינו עכשיו פשיטה בחדר שלך, וחיפשנו, ומצאנו שיש לך נקייה בחדר. אני חנקייה, אף פעם לא עובדתי, לא יודע מה מדברים איתי, אבל כמו שאני רגיל לשתוק, שתקתי.
ומתחילים להגיד לי, היתוכנו, אתה יודע שבישיבה שלנו לא מרשים, למה אתה מביא מנוע, למה אתה הולך נגד התקורס בישיבה? אחרי שהוא גמר את כל הדרושה של המסע, אז הוא אומר, היועץ, שיש השנה הרבה בחורים בישיבה שיש להם שפעת ולא יכולים לראות את הבית כנסת להדליק את המנוע, אז אכלו את הישיבה, הנהולה החליטה שאתה תדליק לכולם בפנימיה עם המנוי שאתה הבאת ושאין זה נראה מאז הטוב כלומר כל שנה התליק מהמנוי גם כששם מזייס, אז זה ברוך צנה התעסוקה השלמה והסחיס, מי ששכח שם למד את החנקי הזה הסחיס שלו גם בכל אופן, זאת אומרת, כמה שאדם יש תשוקה למשהו הוא יקבל את זה למה? כי המנוי אפילו שזה לא בפועל, בקור רוח הוא תמיד נמצא למעלה למעלה, שחוק קיים אצלו היום. אז במילה זה שאנחנו, יש לנו כל מיני הלוחס בנרס, שאסור להשתמש עם זה, אחרי חנקה צריכים לצרוף אותם, אסור להשתמש לאויר, יש דין כמו הקדש, כמו המנויר, למה זה? בגלל מצווה, המבחה לאחר שמן כמו במצווה מקדוש, ושם הזייס מנעמיך, זה גם בגלל שזה דוימה למנוי, שמן הנויס זה ביום השבי, עושה מדירה בסוף, שהקצו למצפוס, או עם חד שפיל את השמי שמיצו אפשר לזרוק אותם, אבל חזר למאות, זה עשו זה, זה יחד השמן, הקודש, עשו מזה, שזה כמו בסמיגנש, אם ככה, איך זה נהיה כזה תשמי שקדישה, בכזה רמה, של קדישה של בית המקדש, היות שהם רצו זכה למנוי, אז יכלו להמשיך כזה כוח מלמעלה, עדי התשוקה שהיה להם להגיע לזה. אז אנחנו חוזרים בחזרה, אנחנו היום לומדים את רופא ישמם, ובגמור למה החנק גדול מרבונן, לא מהיצחי להייבי מיקרו לדין החנק אגב גדול, ולא עם האח כך מה החנק. לא מתון רבונן, להרס, צריכן לידרש ולך כמנס חנק, מצדיקים ששעות יושבו והכינו את הכנויתו של החניקה כל אחד עם החונה שלו, כי לא אלום יש בו יצחק שזה יותר סופריס אם אנחנו מדברים על החניקה שהוא בקורק למעלה יש שם אין סוף, כמו ששם הכל אין סוף, פה זה הכל מוגבל אבל ברגע שיש לך את התשוקה, בעצם אתה יכול, אתה עושה כלי לקבל עוד עוד יצחק שזה מלמעלה כי זה ההפריש בין תויר שבקסב, תויר שבקסב אין לו היסף אולו תויר שבעל פה, זה אפשר להוסיף לו. ופה הנס הזה של חנק הוא היום טוב היחידי שלא ניתן לכתוב פירן, זה כתוב במגילה. אבל הנס זה שזה, של חנק לא ניתן לכתוב, כמו שאיסה בגמורה. והיא בכלל תויר שבעל פה. אז אם ככה יש תמיד תויר ספויס, תמיד אפשר להוסיף. מה זה תלוי? תלוי בך, אז מה אלו היי תאמה? ניקל חניקה שיש בכל שונה סחצ'ס וספשטס הנס בכל שונה כפי הדור כל אחד כמה שרוצה להגיש בחניקה, כמה שרוצה להשיג בחניקה, כמה שמתפלל על חניקה כך הוא יכול להשיג את זה מילא מסביר את זה את הגמור אנחנו מוצאים משהו שלא מוצאים בשום מצווה שיש נר איש הבייסר יש מהד נר לכל אחד ואחד יש מהדה מן המהדה, מויסו רגלך, פרחס רגלך, מה קרה פה שיש? מה זה מהדה? מהדה זה לקרה שהוא מחזר אחרי זה, הוא משתוקק לזה, רוצה להגיע לזה. זה משתוקק את עצמו, מביא לך אפשרות לעשות יותר. זאת אומרת, אדם שניגש לחנק יבש, זה צריך לדליק חנק, זה יש לו נער, איש הבייסר. אם חנק, אם לכת אל אחד, הוא יכול להמשיך מלמעלה לכת אל אחד. אדם שיש לו חשק גדול, רק יכול להמשיך ללכת על אחד בשביל עצמו, יכול להמשיך ללכת עליך מלמעלה, גם בשביל כל אחד ואחד יכול להמשיך. אבל זה רק הכוח שתלוי במהדן, כמה שאתה מהדן. ומהדן מן המהדן אומר, הוא יכול להמשיך לכל השנה את החנקה, כמו שאמרנו קודם יום. מאוד שצורף שהוא המשיך פייסח כל השנה היה בשמי אמר המשיך את את
את החניקה לכל השנה. המיוסף, הקריסט כתב של מיוסף, הגיע חניקה, הוא היה רץ ברחובות מרוב התלהבות של החניקה, לא יכול לטפק. ואפילו שזה היה ברחוב שכולם אמרו רץ, אבל היה לו כזה תשוקה לחניקה, שממש רץ ברחובות. זאת אומרת, כל אחד במקום שלו, כמה שהוא היה חוסית, ספינקה חוסית, שקוראים פישל פטרוויץ, זה הסבא של הפרל, זה שטובר, והוא היה בבית שלו, בפטרוויץ, וזה היה רחוק מספינקה שם, היום זה נסיעה של חצי שעה עכשיו, והוא היה נמד כל ליל שבת, והוא אומר בחיבור, שמו יום מה, שאו אותו, מה זה? אז הוא אמר, יחי איזה מרב מח עם קידיש, אני שמע את הרב עושה קידיש, ואמרו לו, מה זה? הכל היה צחקו עליו, אבל הוא היה ברור אצלו, שהוא שומע עד שבאו עליו, שכחו אנשים חשובים לדבר איתו, אתה עושה בושות. אז הוא אמרו, מה אני אעשה? אני שומע שרב אומר ברוך, אני לא אגיד ברוך חיל וחשמו יומי. אני בעצמי נסעתי בתור בחור, הייתי נסע הביתה מפה לאמריקה, שם במטוס. מתי שהיה 5:30 בערך פה בעץ איסור, אז פתאום כל הבחורים מגיע, נעמדו להתפלל מנחם, אדמתי את מנחם, מתנרם. זאת אומרת, יש כזה מושג שאדם עם ההשתוקקות שלו יכול להתחבר, זה השמיץ בפני עצמו. עוד מעט נביא מה רבו שמשתמש לזה, בכל נגמור פה. זה גם כמה שאומרי מהד ונר לכל איכות ואיכות. מה פרש? פרש. כפרש נר איש יבייסוי, גם כן כפשיטה. שמה, חיות שכל שנה מתעורר הנילה שלמם. כל שנה מתעורר נר, אז כל אחת מדליק בחני כנר. ומי שהיה מהדן, הוא כל השנה, כל הזמן מחכה כבר למצווה הזה. או, עד הגיע את שיקה שלהם, יכול לעורר לא רק נר אחד בכל הבית, יכול לראה כמו ניירס לכל הנרבים עליהם. וכן המהדן מן המהדן, על כל ימי השום, אלה שמהדן מן המהדן יכולים לראה, לא רק לעצמם, איך אומר, אולי, על כל בני. אז אנחנו ממשיכים בטוף ריש מהם, באמצע הקטע הראשון, זאת אומרת, אדם יכול להמשיך את יוכל לאורי כמה נרס וכל הנרבים עליהם. כן, המהדן מן המהדן, הכל ימי השונו, לבשמי, בסילו, למה כדאיסלי, שזו ישראל תיכל ליס, נו ישראל וכל, לפי הבסילו, בסוף השנה אתה תפילי תהיה יותר הסוגה תהיה עוד יותר הסוגה. בחניקה, מה שהיה לך בתחילת השנה. ובשמה הפוך, ביום הראשון אתה קיבל את כל הסוג, ואחר כך פורך איזה פורך. גם פרש... טוב, פרש, אין עם. גם פרש המהדה, מה פרש קרש? מה שכל השנה משתויקיקים נבור וסלולי, בסלעה וסקדישה. שמסגלה בחניקה, הכל תלו צ'יקס אודם לקדישה כל השנה. כמה שהוא עושה, יש לו חשק זה כל השנה, אז ככה הוא יגלה את זה, ולא רק זה, כך מסגלה עטו. זאת אומרת, גם עכשיו, אפילו שאנחנו נמצאים בגבות, נמצאים כל כך הרבה שנים אחרי ההנקו, נמצאים כל כך הרבה שנים אחרי הביסנס של חניקה, על ידי שכל זה שאומרי לשונו, לשונו עבור קובעים ועושים אותו, מה זה לשונו? ובשנה שלמה היה להם את התשוקה הזאת, חיכו כבר מתי אנחנו ילד פעם, עוד פעם חניקים, עברת הגן סיור, הגמור אומרת שם, הוא אמר לחשוויז, כאילו שאתה שיהיה פיה, כל השנה הם עסוקים בשבס היים, פסח חיים, מה זה שבס חיים? פסח חיים, היה להם שבס כל יום, היה להם פסח כל יום. רק מה, היה להם כל יום בשבוע, כבר חיכו לשבס. אז כמה שאתה מחכה לשבס, ככה אתה זוכה לשבס, אתה יודע, פסח חיים. כל השנה חיכו לפסח, אז כמה שחיכו לפסח, אז ככה זכו להגיש את הפסח. אז מי לא אומר פה, זה נקרא לשון החרס, קובע, מה זה לשון החרס? כל השנה הויצו להם צ'יקה לאורס הנס, כבר חיכו שנה שלמה שיהיה להם את אורס הנס. לכן הרגישי אחר כך, בחניקה בו, יויסר מה שבשעס הנס עצמו.
הכוח של תשוקה, אמרנו, הסריסה דלסאטה, גורמת שהסריסה דלילה הראשון, זה לא הביא כזה, או כמו הסריסה דלסאטה, ואחר כך יש הסריסה דלילה. ואחר כך כל הסריסה דלסאטה, אחרי הסריסה דלילה, תמיד מוסיף. זה נקרא שכל שנה, כל שאדם מתעורר, כמו שכתוב מארי, היום אנחנו יכולים לפעול דברים, שהנביאים לא יוכלו לפעול את זה, איך זה? כי התשוקה שכל הדורות מתאספות ביחד, ואלה כל תשוקה שלנו כבר נמצא בכזה בהירות שאנחנו יכולים להשיג היום, אפילו נביא, אז כתוב שפעם היו צריכים כל תנאיס אומר, היום משיגים את זה, למה? אבל המזיד של מגיד, כי זה הם פתחו את הדברים כמו שהמלך נמצא בדרך עם המשל שלו, זה אומר לשם יכול כל אחד. בכל אופן, זה שייך לתשוקה. עכשיו, מה זה שייך פה, למה שאנחנו מדברים על הדרך של בושה. הדרך של בושה, יש כמה מכתבים שבושה מדבר על העניין של, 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 של הכאבים שיש לבן אדם. במכתב חוף א', הוא כותב, איקה תפקידה של אודם בבריאה, שמה שלחו אותנו לפה, לגלס בעצמא בפסורי אסלקוס, בפסורי פחורי אקזלקאי. איך אדם מגלה את זה עדי אמונה, עדי תשוקה בכל ליבו ונפשו, שמר צריך לדעת שאין היסירים שלו יסירי אוקו, שאין הם הלידים שם דורה, אלא יש ויש להם תכלס. נכבודו עד למוי תכלס גדול להם. כמו שהחוזר הזה, טוב לי. כי מה יסירם? אני ארמד חיכך. התכלס זה לא יסירם. התכלס זה אני קרבס אליקים לטוב. זה התכלס. אז יסירם זה רק אמצעי. אבל אדם לא חייב כל הזמן יסירם. ברגע שהוא חי את זה בפועל, וזה כבר מספיק של לחיות בכוח. את הוא סינג לסומת. ומה חוי בינג לסומת? אם יש לזה בפועל, זה בגלל שהוא לא חי את הסכנה. אז מראים לו כל פעם את הסכנה. ואלה כל כך שכל טיטן אוילמיס, תולי בהן ובאופן קבלוסון על ידי בעל יסירים. כל התיקון של כל הלמוד לקרב את הגאולה כמו עם זה, זה הכל תלוי איך שאתה מקבל את זה. במקום אחר, הוא אומר רבו שזה במכתב קיף, שם הוא כותב, רק בדרך הזוויד הזו אפשר לנצל מהסכנה של הסוטן שכל הזמן מחכה לנו. רק בדרך זה ננצל מגלי מחשבות, זדויניס, המקבירס, המאפשייניס, מידס הזן, הקרבנות השתילון. ברגע שאדם נכנס למקומות של כעס, הם מרחקים עוד הסעודם היסבורי. מפילס הסעודם קובן לשיני הסיטרה אחר. זאת אומרת, אותו קובן, שאנחנו מדברים עוד מעט לקדישה, אתה עשית אחר מקבלת כוח להרך הגולס עד אין קץ הכנוסתם. אבל פה במכתב שאנחנו קוראים עכשיו, שזה מכתב חוף א', אומר בדיוק הפוך. כך ניקל שמוי בעל יסירם. אז אדם הוא בעל יסירם. מה פה בעל יסירם? הוא בעל ואודוין על יסירב. לביאם לתכלס הנרצה, לחבנו למעלה, לריח, נחורך לפעדי נדוין כהן. הרבוש אומר, כל פעם שאדם עובר משהו, צריך להביא לזה שזה לא מציאות, זה סיבה. זה סוג של תשוקה, לראות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר, שאתה לא מוכש, אבל בסוף של דבר, מפסוי איך זה לקה, זה נהיה לך מוכש, כדי ששנית את החשיבה שלך, שנית את הפרספקטיבה שלך. כי בזמן שבסמין של הירקיים, היה אדם עולה לירושלים, בוא לו לעזור, עם עקב קבון המסחפ עליי. אז כמו שאמרנו קודם, מה זה עיקר הקוב? עיקר לקחת את בימה ולשחוט את זה? לא. עיקר אמרנו, מה יש אדם שאחרי שהוא לי קוב, בעצם הוא מורה את הקוב שלמעלה, כמו שהתחלנו להגיד קודם, מעבדית שלוב. מעבדית שלוב אומר, אנחנו מדליקים פה 36 נרות בחניקה. קו יוח מדליק למעלה 36 נרות. פעמיים 36, זה חסד. זאת אומרת, כל פעולה שאדם עושים למטה, עושים את זה גם למעלה, זאת אומרת, הפעולה בכוח שמדליקים את ה... שעושים קרבונס למעלה, עוד קיים עד היום הזה, כמו שמי מסן זרוף, שמביא שכל שנה, כתוב, אמרתי שהיו הנורים מקריב קרוב מפסח, מביא את זה לצדיקים, ולא סתם הרוך נזיק קרוב מפסח, אמרנו שהגרש נזיק קרוב מפסח.
אך כל יצחק מביא את זה. בכל אופן, האגדה הם קשוב, ואלה שיש לנו את התשוקה לקורבן פסח, זוכים כל שנה לקורבן פסח. זאת אומרת, בזמן שבסמיקדש קיים, אז אתה לא יכול לצאת לביש תפילין עדי תשוקה, אתה צריך לביש תפילין, אתה לא יכול לצאת דברים, אבל דברים שכבר לא עם אותו אלס האלה, אז כאלה היקר האלה, מה פה שלא עם אותו אלס האלה, כמו שלמה פה בזה, אתה עדי שאתה למדת את המצווה של חנקה, זאת אומרת, אתה מורה את החנקה, למה? כמו שענה של חנקה, איך משכו את זה למטה שונה אחרת, על ידי זה שחי את התשוקה, צריך אדם לומד, את התוירה, והתוירה זה בשביל עצש להיות דורי בקודש ברוך הוא. אז במילא אתה ממשיך את התוירה של חנקה, אתה עוד דבר פה. ברגע שאתה יש לך יסרים, ואתה מאמין ומשתוקק, שכמו בזמן שמישהו יקיים עודם אוי לישליים, בולה לעזור למקב קבור למסחפ. עכשיו שאין בסמיקדש קיים, נכון שאין לנו מסבח, אין לנו כואב להקב עודם עצמו. להקריב, אבל אודם עצמו על ידי התשוקה שלו, הוא מוקם הקודש, הוא המזבח, הוא עצמו הקורבן, הוא עצמו מזכך ומתר יסיר אבטרי כתיניק שנולד לנו. וכמו שהקורבן הנרצה, הכי חשוב מבין קרקרבונס, היא אוילו על מויגדור שיקרו לו תוקטר לשם, האוילו הכי חשוב זה קורבן אוילו ששורפים את זה, אף אחד לא נהנה מזה, אין לנו, לא לבעלם, לא לכהן, המעקבוי, זה אותו דבר, ייסורים שיש לך, שאתה לא יודע איזה תועלת, ואיזה שבודה בשייך ווילפנדיר, כך גם היסירים של אהבה שאין להם לבעליהם שום הנוע, לא הנוע של שברון, לא הנוע של פינוק, אף לא הנוע של סיפוק עצמי, פשוט עובר עליהם, ואין יודע אוי סומס חשירוסם למעלו, אבל הוא מאמין, הוא משתשע בהם עם החשב בהם חשבוינו של אוילום, אשר לאומס, מה שהוא חייב לבועל, הרי הם רחמים גבורים של חסד כל, כל היום. אז ברוך מכתב חופכס מהקדוש ברוך הוא, מתחפש, מה מתחפש? לסיבות. ואנחנו פה בשביל לפסם את זה. איזה מלך, שרק ברגע צריך, אדם צריך להתפשט מהאור, להיות כולל דוקטור, כאילו, כקום, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, להגיע למצב כמו, כמו ש, כמו ש, כמו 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 שהוא, כמו שעייף על גב המזבח. זאת אומרת, אותו גדן, הכל תלו בהתבוננות, הכל תלו בהפנמה, הכל תלו בחשיבה שלך, ברגע שהחשיבה שלך זה הכוח, לא שזה איזה דמיון, כי זה קיים, הבסמיקדש נמצא, הבסמיקדש של מטה עלה לבסמיקדש של מעלו, הקרבונס נמצאים, אבנוי עוד נדלק, אפילו לפי החדישים זה בכלל עוד נדלק באיזשהו מקום. אבל אנחנו, עובדי החשיך שלנו, דמיון עד לאלף אלפא דור, זה הווייפה, יש באיזשהו מקום חיבור, ואז כל אחד, ברגע שהוא רק רוצה להתחבר, הוא מתחבר. וכל שכנה אחת מדתוי ומריבה, דרך אדם רוצה להתחבר, אז נקרא שוויסי השם, ונגד יסומת, זה המתוקס דינה בשור שלו, אתה לא מצלוחה, נאפה לך נחניקה, מצרזן הין בדבר מצווה מעצה שם, עוד מעט יש הנוכס תפילו בשעה 10, באמת שמאוד נפי בשעה 9, נראה את ה... נמשיך בלי נגד שעה ספסנס, כל טיפ.